איך עושים את התרגיל סקוואט בצורה נכונה? ומהם היתרונות של תרגיל סקוואט ואיך נמנעים מפציעות מיותרות? כל זאת בסרטון שלפניכם. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ופעילות גופנית. ראשית אציין שסקוואט אינו תרגיל פונקציונלי בסיסי שבו המתאמן יורד למצב של שפיפה וחוזר לעמידה עד להתיישרות מלאה. אז אתם בטח שואלים איך עושים סקוואט בפועל ובצורה נכונה. אז ראשית יש לציין שעמידת המוצא של סקוואט, מיקום הרגליים, צריך להיות בפיסוק גדול מעט מרוחב הכתפיים. את כפות הרגליים יש להטות בזווית של 45 מעלות כלפי חוץ. זווית של הצוואר והראש בסקוואט צריכה להיות ניטרלית. מומלט להסתכל קדימה ולהתמקד בנקודה אחת לכל אורך התרגיל. תחילת התנועה תתבצע בהוצאת האגן כלפי חוץ וכיפוף הברכיים עד שהחלק העליון של הברך עובר את מפרק הירך. התנועה נקראת סקוואט מלא או פול סקוואט או דיפ סקוואט. בכל שלב הירידה יש לוודא שהגוף זקוף ולשמור על בית חזה מורם ולדאוג שמרכז הכובד יהיה על העקבים. ברגע שהגעתם למטה יש לעלות בצורה הרמונית בחזרה למעלה עד לעמידת המוצא. ויש לומר שישנם מתאמנים מסוימים שאינם מסוגלים לעשות סקוואט מלא עקב רמת הגמישות הירודה, בעיקר בשרירי הירך האחורית, מה שנקרא שרירי האמסטרינג, זה שלושה שרירים מאחורי הירך, ומפרק הקרסול. ולכן ישנו הצורך בביצוע תרגילי גמישות על מנת לשפר את טווחי התנועה והטכניקות של ביצוע התרגיל. אז נשאלת השאלה, מהם היתרונות של סקוואטים? אילו יתרונות קיימים לתרגיל סקוואט? אז הסקוואט ראשית תורם לחיזוק שרירי הרגליים והישבן בעיקר, אך לא רק, הוא תורם לתמיכה של שרירי כל הגוף למעשה, היות והם שרירים סינרגיסטיים שמסייעים לפעולה, כמו גם שיפור בניידות של פלג הגוף התחתון, הפחתת הסיכונים לפציעות ברכיים, שמירה על בריאות וחיזוק העצמות והמפרקים, צמצום כאבים הנובעים מחולשת שרירים של המייצבים, הפחתת כאבים של גב תחתון כתוצאה מחיזוק של השרירים המייצבים. בנוסף התרגיל תורם לשמירה על מסת עצם ובכך מונע אוסטאופורוזיס, שזה אומר דלדול העצם על כל מרכיביה. יש לציין גם כי ישנם סוגי סקוואט שונים, כמו למשל פרונט סקוואט, סומו סקוואט, סקוואט בסמית משין, או מכרעים למעשה שזה סקוואט על רגל אחת וכולי. אך התרגיל שהוא הכי מומלץ, לפחות מה שאני ממליץ, להתחיל בו הוא סקוואט קלאסי ללא תוספת משקל ובהמשך להוסיף משקל, כלומר רק עם משקל הגוף. וכמובן אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם.